פרשת תצווה, עליית שלישי. ועשית את מעילה הפוד כליל תכלת, והיה פירושו ותוכו. שפה יהיה לפיו סביב מעשה הורג, כפי תחרה יהיה לו, לא יקרע. ועשית על שולב רימוני תכלת וארגמן ותולעת שני על שולב סביב, ופעמון זהב בתוכם סביב, פעמון זהב ורימון, פעמון זהב ורימון. והיה על אהרון לשרת ונשמע קולו בבואו אל הקודש לפני אדוני ופצתו ולא ימות. ועשית ציץ זהב טהור ופיתחת עליו פיתוחי חותם קודש לאדוני, ושמת אותו על פתיל תכלת, והיה על המצנפת אל מול פני המצנפת יהיה, והיה על מצח אהרון. ונשא אהרון את עוון הקודשים אשר יקדישו בני ישראל לכל מתנות קודשיהם, והיה על מצחו תמיד לרצון להם לפני אדוני. ושיבצת הקטונת שש ועשית מצנפת שש, ואבנה תעשה מעשה רוקם, ולבני אהרון תעשה חוטונות, ועשית להם אבנתים ומקבעות תעשה להם לכבוד ולתפארת, והלבשת אותם את אהרון אחיך ואת בניו איתו, ומשכת אותם ומילאת את ידם וקידשת אותם וכיהנו לי. ועשה להם מכנה סבד לחסות בשר ערווה, ממותניים ועד ירחיים יהיו, והיו על אהרון ועל בניו בבואם אל אוהל מועד, עובר רשתם אל המזבח לשרת בקודש, ולא יישאו עוון ומתו. חוקת עולם לא הולזעו אחריו.